ברוכס דף זין. אומר רבי יוחנן משום רבי יוסי. רבי יוסי בן זמרו, מניין שהקדוש ברוך הוא מספלל? שנאמר, ואבי יוסי מלאר קודשי, ושימחתי מבי תפילוסי, תפילוסום לא נאמר, אלו תפילוסי, מכאן שהקדוש ברוך הוא מספלל. מה עם עצלה? מה הוא מתפלל? אומר רב זוטרא בר טוביה, אומר רב, יהי רצון לפניי, שיכבשו רחמי אסקסי ויגוילו רחמי על מידויסי, ואסנאי גמבונאי בדס רחמים, וכונס להם לפני בשור הסדין. הפשט הוא שהקדוש ברוך הוא כבר ברא את העולם, עם כללים של שכר ועונש. אף על פי כן הקדוש ברוך הוא מקווה שאנחנו נזכה לעשות מעשים טובים, ולהגביר את מידס הרחמים על מידס הדין. תני אומר רבי שמואל בן אלישע, פעם אחת נכנסתי לאקטר קטוירס לפני ולפנים, רואים שרבי שמואל בן אלישע היה כהן גדול, ורואי סי הקסריקי, זה שם של הקדוש ברוך הוא, כה השם צבו הקדוש שהוא יושב על כיסא רום וניסו, ואומר לי שמואל בני בורחני, אמרתי לו יהי רצון מפניך שיכבשו רחמך אסקסך ויגוילו רחמך ומדויסך ותשנאי גמבונך ובדס רחמים וזיכון ישלם לפנים משור הסדין ונענה לי בראשו. אז רואים שרבי שמואל בן אלישע זכה לכוון לתפילה שהקדוש ברוך הוא מתפלל. מה יקו משמלון בזה שהקדוש ברוך הוא ביקש ממנו ברוכה? שלא יתהי ברכס אדיו יתקלו בעיניך. ואומר רבי יוחנן משום רבי יוסי, מניין של מרצים לא ילעודו משעס קסוי, בזמן שהוא כועס לא מפייסים אותו, דכסים פונה יאילכו ואני חויסי לך. אמר לו הקדוש ברוך הוא למוישה, המתן לי עד שיעברו פונים של זעם ואז ואניח לך. שאתה אמר לו מי כריתך כמי דקות שבריחו אם דתניה ואיל זוהים בכל יום וכמו זמוי רגע וכמו רגע אחד מחמשת ריבו הוא 8,888 בשעה. זאת אומרת, אחד חלקי 58,888. זה קרוב ל-60,000, אז יוצא שזה בערך על פית הדקה. וזוהי רגע. ואין כל בריאה יכול לו לך ואינו יסושו, חוץ מבילה מראשו. שהוא ידע לך ואין אותו יסושו. דכסי בידי הדע הסליון. מה פירוש? אם הכוונה כי פשוטו היא שהוא יודע דעתו היא של הקודש ברוך הוא, אש תודעת בהמתו לא יביא יודע. הגמרא בביליזור מפרשת שמה הבהמה שלו הוא לא כל כך ידע מה היא חושבת, מה היא לא, עד שהיא אמרה לו, פתאום פתרה הספירו והלבינה אותו. דעס אלין אבי יודע? אלו מלמד שהיה יודע לך ונצרשו שהקודש ברוך הוא כועס בו. והיינו דומר לו נובי לישראל, עמי, זכורנו מהיועץ בולוק מלך מויו וגוימר. מהי מה שכתוב בסוף הפסוק למען דה עשית כויס השם? אומר רב לא זור, אומר למה קודש ברוך הוא לישראל, דהו כמה עצדו כויס עשיתי עמכם, שלא כועסתי במביל אומר ראשו, שלמלא כעסתי לא נשתייר מסוינלם של ישראל סור דופולית. והיינו דקאמר לו בילום לבולוק, מה עקוב? לא כבו אל, ומה עזום? לא זעם השם. מלמד שכל אוי סון היום אם לא יזועם. וכמה זעמו היא רגע, וכמה רגע, אומר רבי אבין ויתמר רבי אבינה, רגע כמימרי. אז תוסות שואל, איזה כללה אפשר להגיד ברגע כמימרי? אז אומר תוספות, שתי תירוצים. תירוץ אחד יכול היה לומר, כלם, שזה אותיות קוף למד מהם, זה אותיות מלך. אני יכול לומר כלם. תירוץ שני אומר תוסות, אם הוא היה מתחיל באותו זמן לכלל, היה יכול להמשיך, אפילו אחרי זה. ומילו לא נרגע רותח. שנאמר כי רגע באפוי, אפוי זה לא שם כעס, חיים ברצוינות. בואי סיימים מאוחר, חווי כמעט רגע על יעבור זה. ואם עשרות תח, מתי זה הזמן? אומר אביי, באנוך תלוס שוי כמייסה. זה בשלוש שעות הראשונות האלו, כי חברי קרבלתת את תרנגולה. וכוי אחד קרי, שהתרנגולת, הקרבולת של התרנגול, נהיית לבנה, ועומד על רגל אחת. אומרת, כל שייטה ושייטה נע מכוייך, כל הזמן הוא עומד ככה.
אומרת למה, הכל שהייתה איז באישורי כסומייקה, סומקה. יש בו כל הזמן, כשהוא עומד ככה, יש בו בקרבולת הלבנה שלו, יש לו פסים אדומים. אבל באיש הייתה, איז באישורי כסומקה. מספר את המראה, ההוא צדוקי, דעה ובשבבו סדר רבי שוע בן לוי, אבל כמצער ליטו וביקרוי. היה מצער לו כל הזמן עם כל מיני ראיות מהפסוקים נגד חזל, כל הזמן. יום אחד, שוקל תרנגוילה והוקמה בן קרד ארסה. רבי שוע בן לוי לקח תרנגול והמיל אותו בין רגלי המיטה, והיום בו רצה להסתכל מתי הקרבולת תהיה לבנה לגמרי ולעשות משהו לאותו צדוקי. סובה, כימות, האיש הייתה, אל תהיה, אקלל אותו. כימות, האיש הייתה נעים, הוא נרדם. אז הוא למד מפה, מזה שהוא לא הצליח, שמע מינו לברר אחר אלה מאבד אוכל, זה לא דרך ארץ לעשות כך. למה? ורחמוב על כל מה סוף כסיד. ועוד דבר, זה מצד הצדוקי, וגם מצידו בעצמו, הוא כסיב גם אנוש לצדיק לא יטוב. זה לא טוב לו לאנוש את הבריות. תנא משמי דרמר, בשור שחמו זה רחס, וכל מלכים מזרח ומי רוב מליכים כסרם בראשי ומשתחווים לחמו, מיד כויס הקודש ברוך. ואומר רבי חנון משם רבי יוסי, טובה מרדות אחת בליבו של אדם. מה זה מרדות? שהוא קיבל רידוי והכנעה, ברגע שהוא נכנע מליבו והוא שם לב לדברים, זה יותר טוב מכמה מלכויוס. שנאמר, וריטפו אס מהווהו ולא יססי גויסו, ואחרי זה, ואולכו, ואומרו, ואומרו אילכו, ואושובו אל אישי או רישוין, כי טוב לי עוז מאותו, כשהיא כבר מבינה, אז היא יותר טוב. וריש לא כשמר, שזה יותר טוב ממאה מלכיות, שנאמר, תיחס, גאורו במייבין, מהקויס כסיל מיו, תכה זה לשון הכנעה, הגערה תכניע את המביאים, יותר מכסיל שמקבל מאה מלכויות. ואומר רבי יוחנן משמע ביסי, שלושה דברים ביקש מוישה לפני הקדוש ברוך הוא ונתן לו. ביקש את איש השכינו על ישראל ונתן לו שנאמר, הלוי בלכתכו עמנו, זאת אומרת הוא ביקש שכינו. ביקש שלא תשרה שכינה על עובדי כוכבים ונתן לו שנאמר, ונפלינו אני ועמך. שאנחנו נהיה מיוחדים, שרק עלינו יש שכינה ולא על הגויים. ביקש לו ידיעו את רוחב של הקדוש ברוך הוא ונוסן לו, שנאמר, הוידיעני נועז דרוכחו. מי אמר שהוא נתן לו? כי כתוב בסוף הפרשה שם, גם את הדובר הזה אשר דיברתו עצת. הקופוני, מה הכוונה הוידיעני נועז דרוכחו? מה הוא רצה לדעת? אומר לפונוב ריבונו של עולם, מפני מה יש צדיק וטוב לו ויש צדיק ורע לו, יש רשע וטוב לו ויש רשע ורע לו. אמר לו מוישה, צדיק וטוב לו צדיק בן צדיק, צדיק ורע לו צדיק בן רשע, רשע וטוב לו רשע בן צדיק, רשע ורע לו רשע בן רשע. אז משמע פה שהצדיק בן רשע מקבל את העונש של אביו? או מאמר, צדיק וטוב לו צדיק בן צדיק, צדיק ורע לו צדיק בן רשע. הייני, ואוקטיב, פוי כלבו אינו ואיס אלבונים. ופסוק אחר כתוב, וכתיב, ובנים לא יונטו על אבות. ושרמין אין קרוי ידו, ושאלנו סתירם אחד לשני. ותירצנו, משנין אלוי קש. כשאו חזין מעשה אביסיהם בידיהם, אז נותנים לבנים עונש של אבות. אבל לא כשאין או חזין מעשה אביסיהם בידיהם, אז נאמר, לא יונטו אבות, בנים לא יונטו על אבות. אז אם כן, אם הוא צדיק בן רשע, למה הוא מקבל עונש בגלל מעשי אבותה? אלו, מה אתה מה? אוכי קום עלי. צדיק וטוב לו, הוא צדיק גומו, שאין לו שום פגם. צדיק ורע לו, הוא צדיק שאינו גמור. אז כיוון שיש לו משהו לחפר, אז נותנים לו כאן, בעולם הזה, שלא יהיה לו עונש בעולם הבא. ראש עובד טוב לו, איזה רשע שאינו גמור, אז אם יש לו קצת טוב, אז נותנים לו כאן בעולם הזה את השכר. ראש ורע לו, ראש וגומו. הוא פליג את הרמב. מה שאמרנו שנתנו לו את כל השלוש בקשות, זה חולק על רב מאיר. תאום הרב מאיר, שתיים, את השתיים הראשונות שהוא ביקש נתנו לו, ואחת את השלישית שהוא שאל על הידיעני נויס דרוכך או לא נתנו לו, שנאמר, וכאנו איסי איס אשר אוכוין, אפילו שאינו כדאי. וריחה אף על פי שאינו יוגון, וריחמתי איס אשר הרחם אף על פי שאינו יוגון. טוב. הגמרא דורשת את המשך הפסוק שם. והיו אמר לו, איסוך על אירו איסס פונה. תנא משמי רבי יהושע בן קורח. כך אמר לו הקדוש ברוך הוא למוישה. כשרציתי, איפה?
כשבסנה כתוב שמשה רבינו הגיע לסנה, אז היה לו גילוי. אז אמר הקדוש ברוך הוא, כשרציתי לגלות לך, לא רצית, הסתרת את פניך. עכשיו שאתה רוצה, איני רואה את זה. אז משמע שזה היה לא טוב, שמוישה בסנה הסתיר את פניו ולא רצה לראות. זה פליגן רב שמואל בן נחמני, אומר רבי יונסון. לא אומר רב שמואל בן נחמני, אומר רבי יונסון. בזכר שלוש זכה לשלוש. שלוש דברים היה בסנה שבזכותם הוא זכה ככה. בזכר, ויסתו מוישה פונו, זכה לקלסטופונים שקרן אור פניו. בזכר קיורי, אז זכה לבהירו מגשת סיילוב, שהיה כזה קירון אור שפחדו לגשת אליו. בזכר מהבית, זכה להו תמונס השם יבית. מה זה תמונס השם? זה מראה אחוריים, כמו שנראה אחר כך, שראיס אס אחוריים. כתוב שם הפסוק, והסתרתי אסקפי, ורואיסו אס אחוריים. אומר רב חנה בר ביזנא רב שמעון חסידה, מלמד שהרו הקדוש ברוך הוא למוישה קשר של תפילין שיש מאחורי הראש. ואומר רבי יוחנן משום רבי יוסי, כל דיבור ודיבור שיוצא מפי הקדוש ברוך הוא לטובה, אפילו על תנאי, לא חזר בו. מנולון ממוישה. ממוישה רבינו, שנאמר בזמן שהקדוש ברוך הוא כעס ורצה להשמיד את כל כלל ישראל, מה הוא אמר? הרף ממני מהשמידם ועשה אותך לגוי עצום. אף על גב, דבוי מוישה רחמיה לא למילסה וביטלו. הקדוש ברוך הוא לא השמיד את ישראל. אפילו אוכל, הוא כמו את הברכה, הקדוש ברוך הוא קיים בזרו. שנאמר בדברי היומים, בני מוישה גרשום וליעזר. והיו בני אליעזר רחביה רויש וגויימר. ובני רחביה רבו למעלה. וטוני רבי יוסף, מה זה למעלה? למעלה משישים ריבוי. אסי רביו רביו. כתיב אחר רבו למעלה. וכתיב אוסלם ובני ישראל פרו וישרצו וירבו. אומר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מיום שבו ראה הקדוש ברוך הוא את העולם לא היה אדם שקרוי לקדוש ברוך הוא אדון באלף דלת נון יוד בלושן הזה, עד שבו אברום עד שבו אברום הובינו קרוי אדון, שנאמר ויאמר השם אלוהיקים. אז כתוב שם בנוסח של אדני, אלוהיקים המועד הקיר השנו. אז הוא קרא לו אדון באלף דלת. אומר רב, אבדוני אלוהינו אלו בשביל אברום, שנאמר ואתו שמע אלוהינו לתפילה סבדכו ולתחנו לו והור פונכו על מקדושך השומם למען אלוהינו, למען חום יבוא אלה. צריך להגיד למענך, אלא מה? אלא למען אברום שקרוחו אדון. ואומר רבי חלום שמע בשמעון בן יוחאי, מנען שמרצים לו לאדם בשעת כעסו, המאמר שאמרנו בעמוד הראשון, שנאמר פונאי אליכו ואני חויסי לוך, אחרי שיהיה ילכו פונים של זעם, אז זה שעס ריצוי. ואומר רבי חנון משום רבי שמעון בן יוחאי, מיום שבו ראה הקדוש ברוך הוא ישראל אומוי, לא היה אדם שהודה על הקדוש ברוך הוא, עד שבו סולאו והודתו. שנאמר הפעם הוא ידעס השם. למה? יעקב אבינו היו לו ארבע אנשים, והיו צריכים להיות לו 12 בנים, אם כן לכל אישה שלוש בנים. כשלאו ראתה שילדת הבן הרביעי את יהודו, אמרה הפעם שקיבלתי אותו מן החשבון המגיע לה, אז היא נתנה תודה. ראובן, מה פירוש המילה ראובן? למה קרא לו ראובן? אומר רב לוזור, יש כאן דרושה שלאו רמזה כאן את האוסית. אומר לאו, ראו מה בין בני לבן של חמי. מי היה חמיה של לאו? יצחוק. הבן של יצחוק היה איסו. אז היא באה להגיד, תראו מה ההבדל בין בני ראובן לבין איסו. מה ההבדל? דהילו בן חמי, איסו, אף אגב דמידת איזבני לבחירוסי. הוא מכר את הבחורה מרצונו. דכסי ואים קורס בחורו של יעקב. חזו מהכסיב, ומה כתוב אצלו? ואיסטו עם איסו וסייקוב, שהוא שנא את יעקב. וגם כתוב, ויאמר אחי קורא שמו יעקב, ויעקבי לי זה פעמיים את בכורתי לקח, היה לו טרוניה וסינה על יעקב. ואילו בני ראובן, אף על גב, שהוא היה לחורי הבכור, נולד ראשון. אבל אחרי שהוא חטא, כשבלבל יצאו איובי, אז יעקב לקח את בכורתו ונתן לו יוסף. אף על גב, דעל כוח הישק לי יוסף לבחירו סמיני. דרסי. ובכלל לא יצאו איוביב ניתנה בכורתו לבני יוסף, הכוון, לא שיוסף לקח, אלא יעקב לקח ממנו ונתן ליוסף.
אפילו אוכל לא יקנה בהם. נכסים, והאיש מהראובן, כשהוא שמע שרוצים להרוג את יוסף, והצילאים מיודו. הוא אהב אותו, ולא קינה בו. אז זהו, רואים את ההבדל בין ראובן לאיסו. כיוון שדרשנו את שמו של ראובן, אז דורשים גם כן את השם של רות. מהי רות? למה השם של הרות? מה הרמז? אומר רבי יוחנן שזכתה ויצא ממנה דוד שריבהו להקדוש ברוך הוא בשירות ותשבחות. מנולון דשמו גורי, מי אמר שיש בשם איזה גרם, איזה רמז? אומר רבי אלו עוזו, ואומר קרו, לכו חזו מפעלויס השם השוסום, שמויס באורץ, אל תקרא שמויס, אלא שמויס. ואומר רבי יוחנן משום רבי שמעון יוחאי, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם, יותר ממלחמת גוג ומגוג. זה שיש אדם בן שיוצא לתרבות רעה, זה יותר קשה ממלחמת גוג ומגוג. שנאמר, מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום בנוי. הוא מתחיל לספר, מה הוא אומר? הוא כסיב בשרי השוער, מור אבו צורוי, רבים, קומים אולי. ואילו גם במלחמת גוג ומגוג, מה כתוב? לא מרוק של גויים. כאילו, מה יצא להם, מה יצא לגוי מזה? הוא לא אומי מי הגוריק. משמע שבעיני דוד זה דבר קל. ואילו מור אבו צורו היא לא כתיב. אבל התרבוס רור זה היה הרבה יותר קשה בעיניו. כיוון שכבר הבאנו את הפוסק הזה, אז הוא אומר את הגמרא, מזמור לדוד בבור פני אבשלום בנוי? הוא בורח מבנו אבשלום ואומר, מזמור? מזמור לדוד? קינו לדוד מבוא אליי? אומר רב שמעון בן אבשלום. מהשעה למה בבור דוד? לאדם שיצא עליו שטר חוב. קודם שפרעו היה עצב, מאיפה יפרע, מאיפה ישלם, מי אמר שהוא ישלם? אבל אחר שכבר פרעו שמח. אף כאן, דוד, כיוון שאמר לו הקדוש ברוך הוא, הנני מקים עליך רעה מביתך, היה עצב, אמר, שמא יקום עליי עבד, או בן ממזר שאין לו רחמנות, או ממזרות, ולא יכעס עליי. כיוון לכל זה לאפשר לו אם הוא סומך, משמוך אמר מזמור. אבל כביעי הקם הצעד מביא מהזויה. זויה פרשת ויצא, שואל את השאלה הזאת, ועונה ככה. שדוד המלך חשב שהקדוש ברוך הוא ישלם לו את העוון שלו בעולם הבא. כיוון שהוא ראה שמביא לו, גובה ממנו בעולם הזה, התחיל לשמוח. בשם הרב רבי יוינוסון, אייבשיץ, אומרים ככה. שדוד המלך פחד שהקדוש ברוך הוא ייתן לו עונש כזה, שהוא יסלק ממנו את השגוכה, כביכול לא אכפת לי ממך. אבל כיוון שהוא ראה השגוכה פרוטיס, שהבן שלו קם עליו, איך יכול להיות דבר כזה? רואים פה שיש השגוכה מיוחדת לתת לו עונש, הוא אמר, הקדוש ברוך הוא נותן לי עונש בצורה שהוא משגיח על זה, אז מי זמור לדוד? ואומר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מותר להתגרות בראשו עם בעולם הזה, שנאמר, אוי זווי תוירו יהללו ראשו, ושוימרי תוירו, יסגרו בו, יתגרו ברשע. תנינה מאוחר רבי דוסטאי ברבי מתון אומר, מותר להתגרות ברשעים בעולם הזה. שנאמר, אוי זווי תוירו יהללו ראשו, וגוימר, ואם לא חשך אדום לא ימר, אם מישהו מביא לך את הפסוק ואומר, וכתיב אל תתחר במראי, אל תקנה ועושה עוולה, משמע אסור להתגרות בהם, אמור לו מה פתאום, מי שליבו נוקפו אומר כך, מי שמפחד מהם הוא לומד ככה את הפסוק. אלא, מה כוונת הפסוק? אל תתחר במראים, הכוונה להיות כמוהם. אל תקנה בעושה עוולה להיות כעושה עוולה. ואוי מאו, אל יקנה ליבכו בחטאים, כי אם בעיר עש השם כל היום. זה כוונת הפסוק. אבל מצד להתגרות, מותר להתגרות בהם. שאת אומרה, הנה, ואומר רבי צחוק, אם ראית ראשו שעשו משחק אצלו, אל תתגרה בו. שנאמר, יחילו דרוכו בכל עיס. מה זה יחילו? אומרה שיצליחו. בכל עת דרכיו יצליחו. ולא עוד, אלא שזויכה בדין. שנאמר, מורוי משפטכו מנגדוי. הדינים שלך מסולקים רחוק ממנו. ולא עוד, אלא שרואה בצריו. שנאמר, כל צויר רוב יפיח בהם. הוא דוחה אותם כמו קש. אז מה שלא מתגרים ברשעים? עונה הגמרא, לא יקשי. או במילדית, אם הוא בא להתגרות עם הרשע על עניינים אישיים, זה לא. שום משחק אצלו. או במילדית שמיה, יכול להתגרות בו. היא בו יסיים. או במילדית שמיה,
ולא ייקש. או ברשע שהשעה משחקת לו, אז לא יתגרה בו. אבל או ברשע שאין השעה משחקת לו, לא רואים אצלו איזה הצלחה מיוחדת. ואם הוא יסיינו ואו ברשע שהשעה משחקת לו, ולא ייקש. או בצדיק גמור, הוא יכול להתגרות ברשע. או בצדיק שאינו גמור, דומר אבונה, מה יתכסיב, למה תביט בוגדים? כביכול תפילה לקדוש ברוך הוא, למה תביק בוגדים? תחריש בבעלה הרשע צדיק ממנו, כך כתוב בפסוק. מה זה צדיק ממנו? וכי רשע בולע צדיק והוקטיב, השם לא יעזמנו בידו, וכתיב לא יעונה לצדיק כל אבן. אלא מדייק את הגמרא, הצדיק שהוא צדיק רק ממנו, זאת אומרת צדיק שהוא לא גמור, רק יותר צדיק מהרשע, בולע אותו. צדיק גמור אינו בולע. אז אם כן, אפילו רשע כזה שהשור משחק אצלו, אם זה צדיק גמור אפשר להתגרות בו. ובואי סיימא, שור משחק אצלו שיינם, אפילו צדיק גמור, אם זה השעה משחקת לו, שלא יתגרה ברשע. כל החילוק בין צדיק גמור לשאין גמור, זה בשאין השעה משחקת לו. ואומר רבי חנון משום רב שמעון בן יוחאי, כל הקובע מקום לתפילתו, אויביו נופלים תחתיו. שנאמר, ושמתי מוקרים לעם ישראל, ונטעתיו, ושכן תחתיו, ולא ירגז עוד, ולא יוסיפו בני אב לא לאנויסוי. אז משמע שמדברים על אחד שהוא קובע מקום. פעם אחת כתוב, לא יוסיפו בני אב לא לאנותו, קשור בראשונה. רבו נרומה, כתיב לאנותו. מקום אחר כתוב, לא יוסיפו לחלותו. מתחילו שישראל נכנסו לארץ ישראל ולא חטאו, אז היה להם שמירה שלא יהיה להם בכלל עינוי. אבל לבסוף, אחרי שחטאו, נגזר עליהם עינוי, אז התפילה מגינה עליהם שלא יהיה להם כליון. ואומר רבי חנון משום רבי שמעון בן יוחאי, גדוי לו שימושו יויסו מלימודו, שנאמר פוי אלישו בן שופות, אשר יוצק מים על ידי אליור. איך משבחים את אלישו? שהוא יצק מים. למד, לא נאמר, אלא יצק. מלמד שגדול לו שימושו יויסו מלימודו. עד כאן דף זיין.